מחר נתחיל לשדר סדרת דרמה חדשה, צ'רלי שמפניה. הסדרה מביאה את סיפור חייו של צ'רלס היידסיק, מלך השמפניה. הסיפור מתרחש באמצע המאה ה-19 בצרפת, שבה נלחמים הרפובליקנים במלוכנים ובארצות הברית שלפני מלחמת האזרחים. צ'רלי הוא בן למשפחה של יצרני שמפניה, הפוגש בזמן מהומות בפריס את פאולין ומתאהב בה. Are you all right? Yes, thank you. To whom the man did it? Charles, Heidsieck. Like the champagne? Like the champagne. And they say American politics is wild and woolly. Have you seen enough? I surely have. Let's go.